שלום ישראלים יקרים. בסרטון הזה אני אסביר 3 דברים. למה הסרטון לא מוטה לשום צד במפה? למה השיטה הנוכחית היא איך לומר? ואיך אנחנו צריכים ויכולים לתקן אותה. דבר ראשון וחשוב ביותר זה להבהיר שלא כמו כל הסרטונים ברשת, אנחנו לא במשחק של ביבי לא ביבי. וכדי להוכיח את זה, אנחנו נטיל רפש גם במועמד מספר 1 וגם במועמד מספר 2. לגבי ביבי, אני פשוט אקצר. יש כל כך הרבה ערים של מילים שלא צריך להוסיף, אבל הבטחתי קצת רפש, אז בכל זאת. ב-17 שנה האחרונות הוא שלט 15.5. זה אף פעם לא טוב לשום ארגון. ויותר גרוע, יש כבר הרבה סממנים של חצר של מלך. העדפה של יסמנים על פני אנשי ביצוע, כמו במקרה הזה, או הזה, או הזה, הזה. עוד סימן לחצר היא הימנעות מטיפוח יורש. למעשה, קיצוץ כל מי שנתפס כמאיים. וכן, גם המלכה הצורחת והחר הנסיך. מהצד השני, אייזנקוט, ולצורך כך כל מחנה האנטי-ביבי, בעצם טעה, ודי בגדול. כולנו זוכרים את הקריאות להפסקת המלחמה בעזה וגם בלבנון לאורך כל המלחמה. יצא הגורל, ואת התשובה לשאלה הזו כבר קיבלנו. הפסקת המלחמה לפני שכיסחנו את חיזבאללה, שגם הפילה את אסד, הייתה בוודאי טעות מרה. זה לא ניחוש או דעה, אלא עובדה. חיזבאללה היה אמור להיות שובר שוויון. פחדנו להזיז לו אוהל, זוכרים? הוא לא לגמרי נעלם, אבל הוא ירד בלפחות סדר גודל. עכשיו, אני לא שופט אותם על כך שטעו. מי שיצטרך להחליט יעשה טעויות לפעמים. זה כנראה בלתי נמנע. אבל זה שלא התייחסו לטעות שלהם, ומנסים לשכוח אותה, זה לא מנהיגות. זה לא לקיחת אחריות. מוזר, או בעצם לא מוזר, איך לא שאלו אותו על זה, כל התקשורת הממוסדת? על התקשורת הממוסדת נרחיב בווידאו נפרד. עכשיו שביססנו את זה, שאני לא מגיע מטעם צד מסוים, אני רוצה להרחיב על העיוות הגדול שקיים בשיטת הבחירה שלנו. העיוות מגיע עקב צמצום סך הדעות ובחירות האזרחים, רק לבחירה בין לגוש ביבי לגוש אנטי ביבי. ניקח לדוגמה את חוק הגיוס. קל לראות, וגם להבין למה, שיש התנגדות כלל ישראלית וברורה לפטור גורף לחרדים משירות. ועדיין, בגלל ההשלכות הפוליטיות של מימוש מדיניות כזו, שבירת הקואליציה, המדיניות הכל כך חשובה הזו, שמוסכמת על רוב גדול בעם, לא מתממשת. כלומר, אם היו שואלים את האזרחים, נניח במשאל עם, ישירות על נושא הגיוס, התשובה הייתה ברורה. אבל כיוון שזה משפיע ישירות על מי יוביל אותנו, הנושא אינו מטופל. דוגמה נוספת ברורה מאוד היא ממשלת אחדות רחבה. שוב, בעם יש כמעט קונסנזוס לגבי העדפה לממשלה רחבה שכזו, אבל הצורך לבחור רק אופציה אחת למנהיג אחד, ולמנהיגים האפשריים הללו יש רצון להנהיג לבד, גם האפשרות המועדפת הזו לא מתממשת. שוב, אם היו שואלים את העם ישירות, העניין היה מוכרע כפי שהיינו מצפים בשלטון דמוקרטי. ופה המפלגת די מציעה, להפסיק לבחור בין מפלגות ואנשים, ולהתחיל להצביע על הנושאים עצמם. אני יודע שזה מתיש, ולמי בא לגבש דעה אחרי יום עבודה, אבל המסקנה היא שפשוט אין ברירה. הנציגים הנבחרים משקיעים כל כך הרבה להיבחר, עד שהם די מחויבים לכל מי שעזר להם להגיע לשם, המפלגה, הקואליציה או ראש הממשלה. מדי מכדי לעשות את הדבר שמקובל על רוב גדול בציבור, להתייעץ עם העם יותר מפעם בקדנציה. דמיינו לכם חברה מסחרית מצליחה, שבה הדירקטוריון מתכנס 1 ל-4 שנים כדי לבחור מנכ"ל, ויותר מזה, אין ביקורת יעילה על התנהלות המנכ"ל, ויותר גרוע, כדי לפטר את המנכ"ל על הדירקטורים להתפטר בעצמם. לא קורה ולא יקרה. ברור שהכנסת הפכה להיות חותמת גומי של הממשלה, וגם אנחנו בציבור כבר התרגלנו לקבל את זה ככה זה בדמוקרטיה. ובגדול, להעביר את הכוח מהכנסת המצומצמת אל הציבור הרחב. זה לא יקרה בבת אחת, זה גם לא צריך לקרות בבת אחת. אבל זו הדרך היחידה שבה נוכל לשמור אוויר של משטר יעיל ומתפקד. ולמה חשוב משטר יעיל ומתפקד? כי במזרח התיכון מוקפים במאות מיליוני איובים, מתוכם עשרות מיליוני ג'יהדיסטים שמוכנים להתאבד עלינו, אין לנו את הלוקסוס לקחת על עצמנו שלטון שלא מפוקס ב100% על שגשוג והצלחת המדינה. אין לנו את האפשרות לריב עד כדי שיתוק, לדחות החלטות דחופות, או לא לנצל את מלוא הפוטנציאל שלנו. אני לא מבקש מכם להצביע עבורנו בבחירות הקרובות ב-27 לאוקטובר. אני לא מבקש כסף ותרומות,
למה בכלל צריך חוק מימון מפלגות ב-2026, כשהקשר לציבור עובר בפוסטים וציוצים, ולא דרך מודעות קנויות? ואני לא מבקש שתצאו להפגין ולחסום כבישים. למה בכלל ב-2026 זכות הדיבור הפכה לזכות המחאה, הפכה לזכות לאמלל את הציבור הרחב כמה שבא לי? זו לא דמוקרטיה, זו אנרכיה. אני רק מבקש שתעשו לייק לסרטון הזה ותשתפו לחברים. זה כבר יעשה יותר מכל תרומה או שלט.